من أول يوم שמך? דני וולף. בת כמה את? 21. נשואה? מנכ"ל של אללה נהיה לי הערבי הזה. אתה נותן לו ונותן לו. כשתשלם לי כמו תאופיק אז אני אעבוד. כשתעבוד כמו תאופיק אני אשלם לך כפול. אני יוצא לי איזה שעה ואני אחזור. את הסידורים שלך אתה לא תעשה לי על חשבון השעות עבודה. די מאיר, הוא אומר לך שיש לו סידורים, מה? שתקי, את מה את מתערבת? הלו. דבר יפה. וואלק, זה אחותי, אני אדבר עליה איך שאני רוצה. לך תסמוך על ערבי. מזמן אמרתי לך לפטר אותו. הוא והבן שלו. הריון ראשון? זה הדבר הכי יפה והכי אמיתי שיש. ההורים יודעים? אל תיגע ככה באבא שלי. חלאס! אני אומר לך חלאס. מישהו יכול להסביר לי בבקשה מה קרה? יש עוד משהו שאת רוצה להוסיף? אבא. כן? אני בהיריון. מה? סוגרת לעשות הפלה.